וכעת, קטעים נבחרים מתוך ההצגה מולד אהוד. זה מהמולה שלום עליכם? שכן תהיה נקורי? האמת הרניתה אני נעש כשורף מרידה, וחושלי. יד בשני, יד בשני. שב, שב, אדוני, שב. תן לו, תן לו שם. בשני, תן לו מולה, בשני. בפעיני יד כה. בוב, תן לו מולה, נעלמי, חובי. אני אמת חודה רשוק, אבל נתנת שצידר עם כולה, אמת האזלנו שצידרת אצלה קרדם אמת. מן לגופתם כי צידרת אצלה נכוני? אני גופתי דם, מה מעוברם נעים לדם. רגע, אני רוצה לדעת, ידידי, איך אתה מרגיש אחרי הניתוח? איך אתה שם? מפורטת הלגון שתאוריית, חובי? אמת, השם ישמריך. ישלדת, באמת, חודה ברד חוב ברד. הוא בר חשם, אמת שחוב אתו אינו, אמה אני מדונם, יהיה הולד כחום ואילוי דר, אמה אני מדונם שדור תעריך. מה אומר בוריס, מה הוא מספר? אומר שזה הכל בסדר, רק יש משהו מרגישה, משהו לא בסדר. פרופסור שולמן, סליחה. אני רציתי לשאול אותך, סליחה, תראה, אני מבין שהניתוח היה מוצלח ביותר, נכון, ועשיתם משהו חשוב מאוד, אבל דבר אחד מאוד מסקרן אותי לדעת, מי זה היה התורם? שמע ידידי, היות שאנחנו כבר אחרי הניסוי והניתוח המוצלח, אין לי שום בעיות לגלות לך, כן? ותיקים ואנחנו מכירים. שמע, זה צילום לפני, אתה רואה? זה לפני? זה לפני ההשתלה. נכון? וזה אחרי. וזה אחרי. נכון. רק אתם לא נשמע. אני אגיד לך. אנגרס שוט ניקונה. יעני, נקרא רחובי קרדה. מנשים מדברים דלת ברש תעריך. אני לא מאמין. כן, כן, נכון. לא מידם בדרגו חודם. אני ממש לא מאמין. איך עשיתם דבר כזה? בטח, זה פעם ראשונה בעולם. כן, זוהי פעם ראשונה בארץ, אולי בעולם שאני עשיתי. תראו מה שהוא עשה. דבר עולמי. בוריס, דבר עולמי, תגיד לו, יש לו מזל. תגיד לו, תגיד לו. בשנית, בשנית, בשנית. על אבי אופטן, בשנית. עכשיו, בוריס, אני רוצה לשאול שאלה. כן. אני יודע שהכאבים והמיחושים עברו וחלפו, אבל בכל זאת, אולי הוא יספר לנו בכל זאת איך התחושה שלו. מה הוא מרגיש? מה הוא חושב? זה נעמו לך. הלאה תות שתוריית, ביטוי תעריף קורית שג'ורי בודד שיספר, שטור בודד, עמלה סטור בוד, חוק בוד, בד בוד אמת, הרי גופתם כחודאיש בראשו, חודה בראשו, עמשו חוק בכל, מי מדונית שתוריית? עמלה חוק בוד, קרד אתה הסת קרדה, מדוני חתמתוי דוניה רבה במה אינו תמון קרדה כה? או, מי מדונית שקד מי עומדם במה בר מרבתן דון פרסטורו חושקילוי לא ואהבתי אם יומדן ומירבתן דום מה אני מדונם נעמד כבידם איצ'י נעמד פיר שדם אטלן לא הפתי נדשתם בראשו איצ'י אהדותי נדשתם שיקו? מה הוא מספר? הוא מספר שזה היו באים אחיות ואחים וכולם וזה הוא לא לא טוב, רגע, תשאל אותו איך היה הטיול אתמול. מה, לקחתם אותו לטיול? זה נראה מולה. לטיול? במילה מצאנו, זה גם זה מודי. זה קראי ולא דון קרדן, כוזו הבורדן, אתם מתולים בוגעים? אופתם שחדמת אברם במה תמון קרדן, אינו. או, מי עומדן? דם עוד אגי, חבר נגורו מי עומדן? אקוטו מי עומדן? אקט מי גרפתן? בואי, בואי, אם מכאן, או מי עומדן דו, ביטרו צ'ורת, אקט מי גרפת? או מי רפת? אקט כוזה, אקט שומרה? נא, אקט עמלה רו. או ארצ'י מחוזב חודם בבינם אני מדשת. כבר, תגיד גרדש בורדן, דדום, כוזב גרדש רפתי?
گردش تو آره دیرودم با بعد چند اومدند و همه دکترا و پرستارا و خبرنگارا اینا گفتند بریم گردش. خب ما را بردنده بود یه باغ بید پر درخت و اینا و توش پر حیوانای عجیب و غریب. جا شما خالی آقا نیتا Un comerci de esbol mi sta perse la cuccio le gan chayot. Baghe vans portant de tu? Mi diran baghe tush khayde haibuna ina diad buchka ma. Mi portant de dishe haibuna. Kho? Oi mi portidan. Et che haibuni khoshet miad. Et che adaye. Kho mi khatan biminan ke az che haibuni khoshtu miad. Ar ki az ye haibun khoshet miad. Masalan ma az shir o pelang khoshet miad. و منم ات خر خوشم میاد اما چکا خوشم نهینه من از چی خوشت اومدم؟ دردو تعریف کنم آقا نیتا ما رو بردن دو رفتیم اینا دیدشون همه حیوانا رو نشون دادن تا رسیدیم دم یه قفه آقا نیتا اینجا تعریف کنم براد ما او مسفر ما او کل کخ مسفر او متفر ماشو اخشب او مسمت خیلی رو یافید او متفر ما را ایده حیوان را איפה? בטיול? בטיול, כן. הוא מספר על הטיול. אני יודע כשאני אמקח אותם לטיול. ואני אוכל איתו. מה רציתים שלא יהיה חפסה? שעה ובוצ'קה רעשתי לרוק, מי מיד את הערב כולם אוכל איתו. בוקוי, מה גוש מידה? הוא רציתים שלא יהיה חפסה? הוא תוי חפסה אוכל איתו, יהיה מימון בי. מימון? אני מידוני צ'יצ'י. چی برادون میگم یه چیزی میفهم ات خوشگلی چشا زرد و دماغش هم مثل کباب برنجی امیل نوله دماغش هم مثل دو تا سیلاخ نودون مشکه چی بگم و دهنش گشاد و دندونا بیرون افتاده و دنباش سرخ خوره پش بود آقا نیتا منه بگوی منه دانیال سوت شده بود و دیگه نمیتونه از تب تکون بخورم حال ما دست خودم نبید آقا نیتا از ترس؟ نه نمیدونم چه عده بید به شالی ها میخواستم برم تو قفته باسش کن گرفتن אני פשוט רוצה לדעת, אני מהבעות פנים שלו מרגיש שיש לו משהו להגיד והוא אני רואה שהוא מתלהב ומתלהב, ממה הוא מתלהב? הוא השתגע, נהיה משוגע. מה? כן. השתגע? כדי הוא נהיה... למה? מה קרה? הוא אומר שזה אתמול לקחתם אותו לגן חיות. כן, נכון. שם ראה איזה קוף והוא התאהב בקוף. רצה ללכת בפנים לנשק אותו. נכון, נכון. וזאתי הכוונה שלי, ואני הצלחתי בנושא. תשמעו רבותיי, אני עכשיו... בשני, בוא למה זה מי עובדה? עכשיו אני רוצה לומר, זה בדיוק מה שאני רציתי וגם הצלחתי. ועכשיו הגיע הזמן, רבותיי, שאני אספר ואגיד לכם שמהו הסוד, מה שאנחנו עשינו בהשתלה של איברי המין שלו. מה זה ההשתלה? השתלה, בוריס, השתלה זה שלוקחים חלק, כן. מחברים למישהו אחר. מישהו אחר, נכון. זה נקרא השתלה. כן, נכון. שמי שתרם גם, שמישהו תרם. זה לקחו, זה כליות ושמו לו שם. לא כליות, לא כליות. אצלו מה שכאב לו, מה לא היה בסדר? מה לא היה בסדר? לקחו חלק וחיברו לו. כן, נכון. לקחו לחלק, כן. והרכבנו והשתלנו אצלו. והוא הצליח. שצי מי זה? הבנת? מדשה משמרך. לא, אולי... מה לקחו, מה? זה... רגע, אני רוצה להגיד שמישהו תרם לו את העבר הזה בשבילו. מישהו תרם לו. מה זה תרם לו? נתן, מישהו אחר נתן את העבר שלו וחיברו לו. קחו שם אישאללה, כן? מי נתן את זה? מי נתן את זה? זה מאוד מעניין. תשמעו, רבותיי, אני לקחתי את עבר המין של צ'מפנזה קוף והרכבתי אצלו. לא
خوشون جناب مولا دو تا خبر دارم یه خوبه یکیش بده کلو مثل بگم اول دیگه چه خبری؟ خب اقلیتا یه خبر خوشون بعد چیه؟ خب اول خوبش هم بود خوبش اینه که عمله کردن عمل خیلی خوبی بوده و همه چی هم خوبه با یه تیکه ترش دادند و خوب شده طبعا خب یعنی یه تیکه ترش دادند؟ خب برای این خاطر فکته کردی؟ حسودی دوشو؟ خب ایده ناراحتی نداره دقا نیستا اما خبر بعدش رو بگم برادو خبر بعدش این تیکه که ترش دادند سر مال آدم زنده نیست خط مال آدم مرده؟ نه مال چیه؟ مال کیه؟ مال میمونه امت راست میبود آقا نیستا آره مال میمونه است او کورشم ایشالله او مثل پدرم شی راست میبود بابا اومه بکرم اون خدا خواه که تو سرت کنی راست امنت این کار رو کرده آره دیگه دارت میگه دیگه میگه نمیفهمی بابا بکرم بابا اومه میتراجست پس حالا آخر عمری سر و کارم به حیوان افتادی او خانیستان حالا میفهمم برای خاطر از قفز از میمون خوشمون به ایشالله لگاری بری به حق به چه برزنم آقا نیستان حالا چطور میشه؟